רגע, עם באפה מחובר? לא יודע. תכנס אליי, נו. נשחק ביחד, אני בסרטון. אז שלום, שכחתי שאני בסרטון. אז היום אני משחק במשחק ברובלוקס שלא הרבה ישראלים מכירים, וישראלים כמוני כן אוהבים אותו. אחלה של משחק. זה לא טלפון שלי, זה לא משתמש שלי. תדאגו, אני גרוע מכאן, אבל זה לא נורא. נכון. אחי, 150 על ההתחלה. הורדתי לו 150 על ההתחלה. מה? אין לי וי-פיי. לא. גרוע, בן אדם שאיתי. מה נורא? טוב. בלתי אפשר לשחק במכשיר הפתקון הזה. אני רגיל למחשב. זה במתן. על כמה אחוז? 9. זה היה 11 וזה יורד כל הזמן. רגע, אז שזה ייגמר. טוב, הצלחתי לנצח אותה. אם אגיע ל5 אני אנצח אותה. אז היא לא תגיע ל5 כי אני אגיע ל5 לפניה. ואין לי וי-פיי. אני מכוון. זה לא אין וי-פיי. ברוך השם. אשכרה. יואו, אין לה וי-פיי. איזה מהפך אדיר. די, זה קשה. טוב. אז חברים, להתראות. אין לי מחשב, שכחתי